אבל אני רוצה לקרוא לכם סיפור שכתב ישראל וייסלר פוצ'ו. אני זכיתי שאני מדריך את הקבוצה שהוא חבר בה כבר כמה שנים טובות, וכל פעם הוא בא עם איזה סיפור. הוא בן 90 וקצת, הנה מכיר. אז שהדרכתי פה, פוצ'ו אמר, רגע, יש לי סיפור על כפר יונה. אמרתי, בבקשה, אני חי מהסיפורים שלך. אז הוא אומר, תשמעו, כפר יונה בשנת, לא יודע, 60 לכפר יונה או משהו כזה, אולי 70, לא חשוב, ביקשה ממני שאני אסוף ספר של סיפורים על כפר יונה. ואספתי עשרות סיפורים מפי הוותיקים, ואחד מהם אני רוצה לקרוא לכם. אמרתי לו, בבקשה, אז תשמעו איך זה הולך. זה נקרא ינקה לצביקה ושני חמורים. בסדר? אז יום אחד הגיע לכפר יונה זוג צעיר שרצה לבלות ירח דבש בחק הטבע. אז כפר יונה היה חק הטבע. גם עכשיו קצת, לא? חקרו ושאלו וגילו שבכפר יש בית מלון ששייך למשפחת טרנר. מלון זה היה בשעתו צריף של קיבוצים, של הכשרות, אבל מכרו אותו למשפחת טרנר, וכולם הפועלים של לנים, פועלי האזור לנים, קוראים לזה הוטל דה ונץ', מלון הפשפשים. מישהו יודע יידיש? כן, זה השם של המלון היחיד שיש בכפר יונה. אז הזוג הצעיר שבא לירח דבש, כל הלילה התגרד, אז בבוקר החתן רצה לפצות את הקלה החדשה שלו, והוא שאל את ינקה לטרנר, זה הבן של בעל המלון, מה הצעות הבילוי במקום? הוא אמר לו, תשמע, הכי טוב פה זה רכיבת חמורים. משום מה, הקלה לא אהבה את הרעיון, אבל החתן שהיה מסוג הבחורים הנלווים, אמר לה שזו חוויה לא רגילה, והוא נתן ליאנקלה חצי גרוש שיביא לו את שני החמורים. כאן המקום לספר על מוישלה. מוישלה זה החמור של הרשקוביץ, שגר בסמוך לבית המלון ונחשב למלך האתונות של כפר יונה. שמוישל היה מרגיש שאיזה אתון הגיע לפרקה, הוא היה מרים את קולו בשאגת חמורים, רוויית געגועים, דוהר לעברה כחץ מקשת, ולא היה מכשול שיכול לעצור אותו. כל זאת עד שהגיע לכפר, מוטל הבריון. מוטל הבריון היה חמור שחור, גדול, בעל יצרים שאינם ניתנים לשליטה. לא פלא ששני החמורים האלה שנאו זה את זה שנאת מוות, וכל הנערות שלהם היה גורם לסגירת חלונות כללית ביישוב. כשהם היו נלחמים זה בזה, אז גולדה, אשתו של הרשקוביץ, היה לחוש מיוחד שאמר מתי מוישה שלה נלחם על חייו, והיא הייתה ממהרת עם מטטה ביד, ובעוז נפש של חלוצה גלילית מפרידה בין הניצים, ומפליקה מכות על ימין ועל שמאל, ומצילה את מוישה. שהחתן הביע את ההסכמה למצעד החמורים, מיהר טרנר והביא לקלה את מוישלה, ושלח את החתן עם צביקה, זה הבן של ברזני. ברזני היה שומר במטולה, והוא בא עם הבן שלו צביקה לכאן, אז הוא שלח אותו שיקח אותו אל מוטל הבריון. החתן עלה על הגב של מוטל הבריון, והתחיל בהתלהבות, מתקרב לכיוון מלון הפשפשים. שהגיעו השניים אל קרבת המלון, ומוטל הבחין בסוני נפשו, נער נערת קרב ופרץ בדערת אימים. למראה החמור השחור מסתער עליו, פרצה הקלה בבית שרחות, שלא פסקו עד שהיא עפה באוויר, חמש פעמים ונחתה בתוך הביצה. ואז מוטל גם כן, בקיצור, מי יודע, אם לא היה נגרם רצח בביצה, אלמלא גולדה הרשקוביץ, יצאה בעוד מועד עם מטטה ביד ומרוב בלבול, הפרידה בין החתן לקלה, במקום לזה. בקיצור, ופה כותב פוצ'ו לסיכום, מה שאני מוצא להוסיף, ששני גיבורי המשנה, ינקלה טרנר וצביקה בר ברזני, עשו חייל במשך השנים. ינקלה הפך לראש עיריית באר שבע, וצביקה ראש עיריית רמת גן, והוא מסכם במילים הבאות, מה שמלמד אותך, שאם בנעוריך יש לך עסק עם חמורים, סופך להגיע לפוליטיקה.